שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV המצולמת אליכם היום באופן בלעדי ומיוחד מהאצטדיון החדש על שם סמי עופר שנמצא עכשיו בתהליכי הבנייה המתקדמים שלו. אנחנו במהדורה נתרפק על משחק הניצחון משבת שעברה מול בני סכנין, נבדוק כיצד הקבוצה נערכת לקראת המשחק מחר מול מועדון ספורט אשדוד, אבל הכי חשוב, אנחנו עם סיור וידאו בלעדי וראשון מסוגו יחד עם איתמר צ'יזיק, מנכ"ל הקבוצה. בוקר טוב לך. בוקר אור. אנחנו נמצאים באצטדיון חדש שעומד כמובן להיפתח ב-2013 נדמה לי. בוא ספר לנו על שלבי הבנייה, כיצד הדברים אמורים עכשיו. טוב, כמו שאתם רואים פה עכשיו שעבודות הביטון הולכות ומסתיימות. אנחנו נמצאים כרגע בצד הצפוני של האצטדיון, מאחוריכם יציאה של הקופים, יציאה ג' כמעט ערוך ומוכן. היציאה המרכזי, היציאה המערבי עם חדרי הלבשה מתחתיו בכל ה-VIPs והאולמות, והיציאה המזרחי, אתם רואים, גם הוא כמעט מוכן. אני מקווה מאוד שהאצטדיון יהיה מוכן לקראת 2013, מחצית 2013, לקראת עונת 2013-2014. המהות המרכזית של הסיומת, כשנראה את הגג, מונח על האצטדיון ועבודות הגמר בפנים, ואין שום ספק שזה אמור להיות האצטדיון, אולי האצטדיון היחידי במדינת ישראל. יהיה קל מאוד סוף סוף לארח כאן את משחקי אירופה, אני מקווה גם את משחקי הנבחרת, ומה שיהיה על הדשא גם כן צריך להיות יותר טוב. מה אתם רואים? אני כאן, זה הדלת הזו, ועד הסוף, עד הדלת האחרונה, פה יש דלת, זה מכבי חיפה. אף אחד לא יכול להיכנס. עכשיו נעשה סיור בתוך זה שני חדרי הלבשה של המאמנים, חדר מאמנים, חדר מאמן, והכניסה לחדר הלבשה המרכזי. נקודה לצחצוח נעליים, להברקת נעליים, יש פה גם אמבטיית מים שאפשר לצחצח נעליים. החדר הלבשה הוא 25 שחקנים, אני לא אראה לכם את התמונות כרגע, אבל באיכות גבוהה. פה מצד ימין יש מקום שאפשר לעשות, יש בנקודות שתייה בכל אחת מהרמת הפינות. זה המסאז', שלוש מיטות מסאז', חדר רופא. זה המקלחות, 10 מקלחות. וזה חדר של וורם-אפ, בלי כדור, וורם-אפ, משלמי הראנרס, אופניים, זה, ובקצה האחורי שלו, 3-4 קרח. זה המשחק. זה החדר של הוורם-אפ עם כדור. פה תהיה רשת למעלה, הקירות והכל, ופה עם דשא סינתטי, הם יכולים לספק כדור ולהתחמם ולעשות מה שהם רוצים לפני המשחק. הם יכולים לבוא כמה שעות לפני המשחק, לשבת במועדון. שימו לב שיש פה כניסה מצד שני, בסוף המשחק השחקנים יכולים לבוא מפה, המשפחות תבואנה משם מהמדרגות שירדו מהיציאה שלהם, יש פה מטבח גדול, יש פה... זה לאונג', לאונג' רציני, גדול, שאפשר להשתמש בו לפני ואחרי המשחק. טוב, מה שאתם רואים פה את המנהרה, מה שאתם רואים מצד שני, לא רואים, יש את הכניסה ל-VIP, זאת אומרת, VIP שיבואו יכולים לחנות פה עם המכוניות, הולכים, יש להם לובי שם מצד שני, ועולים עם המעלית עד קומה 5 או קומה 4, תלוי לאיפה הם משתייכים. יש להם גם חנייה פה, זאת אומרת, יש מספיק קום לחנייה. מיקזון, לרעיונות, הולכים מפה, או לאוטובוס, או הולכים לחנייה שלהם שנמצאת שם. עכשיו אנחנו חוזרים לשבוע שעבר, המשחק בו התארחה מכבי חיפה בדוחה בסכנין, למשחק החשוב מול בני סכנין. הנה תקציר הניצחון. עכשיו באמצע נבדל, יש כאן כדור טוב עכשיו של אחמד קסום, אבל מי שעודף את הכדור הזה לקרן הוא ניר דודוביץ'. פולסקי עכשיו עם הכדור הזה, תוך הרחבה נגיחה! באיזה עדיפה של מחמוד קנדיל. ובוקולי עכשיו שולח את המש המצוין, ימפולסקי בפנים.
המאשר שולח כדור טוב לימפולסקי, ימקולסקי בועט פנימה! 1-0 למכבי חיפה בדקה 22. התקפה מתפרצת מצוינת, בוקולי שולח את המאשר. המאשר רואה את ימפולסקי לא מכוסה. ימפולסקי לא בועט חזק, אבל מחמוד קנדיל מזנק טיפה באיחור, והכדור הזה נכנס פנימה, וחיפה מוליכה 1-0. רדי עכשיו מצליח להשתלט על הכדור הזה, מנסה למסור אותו אחורה, אבל מגיע סיידו יאיה וסוגר אותו. וג'ואל דמאו עכשיו עשית את הכדור, והמאשה עכשיו, זה יכול להיות מסוכן, המאשה עם הכדור עכשיו, למי הוא מחכה? מוסר כדור עכשיו לעידן ורד, עידן ורד עובר את השוער ובועט החוצה! אוי אוי אוי, איזה החמצה של עידן ורד! המאשה מוצא אותו בכדור נפלא, ורד עובר כבר את מחמוד קנדיל, אבל בועט לרשת החיצונית, ועכשיו התבצע החילוף של מכבי חיפה בדקה 58. מי שיוצא הוא אלון טורג'מן, ומי שנכנס הוא מספר 20 של מכבי חיפה, יניב קטן. כדור עכשיו אצל חלד חלילה, הרמה לתוך הרחבה, יש כאן ביתת עונשין מ-11 מטר. כנראה שדניאל בר נתן ראה כאן דחיפה של בוליאט. חלד חלילה עכשיו ממתין לדניאל בר נתן ולאישור שלו לבעוט. הנה האישור מגיע, חלד חלילה עכשיו רץ בועט, הכדור בחוץ! איזה ביתה רשלנית של חלד חלילה! לאיפה הוא התכוון לבעוט את הכדור הזה? אף אחד לא יודע, אבל הכדור הזה טס מעל המשקוף. פולסקי ינסה למסור להמשה, לא מספיק טוב. אבו סלח עכשיו ננסה להחיק את הסכנה עם כדור לא טוב, הכדור הזה מגיע לקטן, קטן בועט! איזה עדיפה של קנדיל! עוד הזדמנות לקטן, ועוד פעם קנדיל עודף את הכדור! ורד עכשיו עושה תנועה יפה, המאשה יכול לחכות לכדור הזה, מקבל אותו המאשה, ויש כאן פנדל, כן! יש כאן ביתת עונשין מ-11 מטרים לזכות מכבי חיפה, אחרי שמחמוד קנדיל שיקבל עכשיו כרטיס צהוב, מכשיל את וויאם המאשה. השופט דניאל בר נתן נותן את האות, קטן הולך בועט, 2-0 למכבי חיפה, 75 דקות של כדורגל יניב קטן, שהולך לקהל המועד שהגיע מחיפה יחד עם שאר השחקנים. שבועיים לא קלים עברו על יניב קטן מאז פטירת אחותו הדס זיכרונה לברכה, וגם הקהל של בני סכנין, שימו לב, מוחא עכשיו כפיים ליניב קטן. דניאל בר נתן מסיים כאן את המשחק. מאמן הקבוצה אלישע לוי ושוער הקבוצה ניר דודוביץ' סיכמו את המשחק. אני חושב ששחקנו נכון היום, שחקנו נגד קבוצה טובה, קבוצה מאוד פיזית, קבוצה שמשחקת באחד המגרשים הקשים. אנחנו ידענו לבוא מהרגע הראשון, מוכנים, נחושים, שחקנו נכון, שחקנו חכם, לא אפשרנו להם כמעט קווי מסירה, בטח לאזור המסוכן, מצד שני יצאנו להתקפות מאוד מאוד מסוכנות, וניצחנו חד וחלק. קודם כל שמנצחים תמיד מרוצים, ואנחנו רוצים להתקדם ביכולת תוך כדי ניצחונות. זה היה ניצחון קשה וחשוב היום. שיחקנו גם יותר טוב משבועות קודמים, ואנחנו רוצים להמשיך ולהשתפר. מחר בשבע בערב באצטדיון קריית אליעזר, מכבי חיפה תארח את מועדון ספורט אשדוד, ואנחנו רוצים להזכיר לכם שיש לכם מנוי מיוחד לשלוש משחקי הפלייאוף, המשחק הקרוב מול ממסמך אשדוד, המשחק מול הפועל תל אביב ומול מכבי תל אביב, שלוש המשחקים של הפלייאוף העליון בליגת ווינר, במחיר מיוחד של שני משחקים בלבד, מנוי לשלושת המשחקים, במחיר של שני משחקים בלבד, לכל הפרטים או בדף הפייסבוק של מכבי חיפה, או באתר הרשמי של הקבוצה, או בקופות גרבר. מעבר לכך, נספר לכם שממש אחר הצהריים, הקבוצה ערכה אימון פתוח ומסכם. אנחנו רוצים עכשיו לצפות בכמה תגובות מן האימון הזה, אימון לקראת המשחק, מחר נגד ממסמך אשדוד. אני חושב שהשנה הזאת אנחנו באמת יכולים לקחת את הגביע. אמרתי לך, לא חשוב איזה קבוצה עכשיו אנחנו נקבל, אם זה הפועל תל אביב או נצרת עילית. קבוצה יחסית נוחה, לא כמו הפועל תל אביב ומכבי נתניה, אבל לא לזלזל בהם, הם קבוצה טובה. ובאים גם לעשות את הסנדרלה ולקחת את כל הכותרות. אתם במרחק נגיעה ממקום שני, שגם זה בהישג יד. את האמת, אנחנו יש לנו 8 גמרים עד סוף השנה. יש לנו את אשדוד, כמובן מחר. אנחנו צריכים לבוא באמת בצורה הכי טובה, לנצח אותם,
ועל מנת לתפוס מקום שני, שני, שלישי, זה להפיל לגביע... לאירופה. לאירופה. אם אתם לא מגיעים לאירופה, זה אכזבה, כישלון? זו אכזבה באמת, אבל אני לא חושב שאנחנו לא נעפיל לאירופה. אי אפשר לראות מכבי חיפה בלי אירופה, לא? אני לא חושב שיש כדורגל במכבי חיפה בכלל, אבל לא חושב, אם אנחנו, אמרתי לך עוד הפעם, אם אנחנו נציג את הכדורגל, באמת שאנחנו מציגים חודש, חודשיים האחרונים, אנחנו מציגים כדורגל יפה, מנצחים, אם זה קשה, אם זה לא יודע מה, אבל אם אנחנו משחקים את הכדורגל שיש לנו, אנחנו באמת נשחק באירופה שלנו. עד כאן מהדורת מכבי חיפה TV להפעם. המצלמת אליכם מהאצטדיון החדש על שם סמי עופר. אנחנו נחזור אליו בשלב הבנייה הבא. נגיד תודה רבה לאיתמר צ'יזיק, מנכ"ל הקבוצה שליווה אותנו בסיור וידאו מיוחד ובלעדי למהדורת מכבי חיפה TV. ואנחנו כבר עם הכנות אחרונות לקראת המשחק מחר מול ממסמך אשדוד. לכל הפרטים ולכל העדכונים, דף הפייסבוק של מכבי חיפה, וגם באיצטדיון החדש, כולם יודעים שירוק עולה!